בליקוטי הלכות, רבי נתן כותב שימי ספירת העומר הם שורש לכל השנה כולה. לכל העבודה של האדם יש גילוי, ביטוי, בתוך ימי ספירת העומר. ונתבונן קצת מה הקשר בין ימי ספירת העומר לעבודה הכללית שלנו, לעבודה שתמיד אנחנו צריכים לעבוד. יש שאלה שהרבה מהמפרשים שואלים, שלכאורה זה לא ברור, לא פשוט. מצד אחד כתוב כמה ימים אנחנו סופרים בעומר, 7 שבתות תמימות, 7 שבועות, כמה זה 7 שבועות? 49 יום. ובתורה, מה כתוב בתורה? 50 יום. תספרו 50 יום. מהר זה, איזה מין דבר זה? זה לכאורה טעות בולטת. התשובה היא מאוד עמוקה. 49 יום שאנחנו סופרים זה כנגד 49 שערי קדושה. והקדוש ברוך הוא מבטיח לנו שאם אנחנו נספור, נעבוד ב-49 שערי קדושה, נזכה לשער ה-50 של הקדושה. אבל בכל אופן עדיין נשארה שאלה, כי כתוב שאנחנו סופרים 50 יום. תספרו 50 יום, אבל באמת את השער ה-50 של הקדושה הקדוש ברוך הוא נותן לנו את זה במתנה. אז למה כתוב שאנחנו סופרים 50 יום, תספרו אתם 50 יום? הקדוש ברוך הוא באמת נותן לנו את זה במתנה, את השער ה-50 של הקדושה. אבל הוא מחשיב לנו את זה כאילו אנחנו ספרנו את זה, כאילו אנחנו עבדנו את זה. למה? כי עשינו את מה שבידינו, ב-49 שערי קדושה, אז השער ה-50 ניתן לנו במתנה, והקדוש ברוך הוא מחשיב לנו כאילו אנחנו עבדנו על זה. אבל צריך קצת להבין מה זה נקרא 49 שערי קדושה ומה זה נקרא השער ה-50 של הקדושה. קצת יותר להבין לעומק. ב-49 שערי קדושה זה כל ההשגה שאדם יכול להשיג בעולם הזה. כל החוכמה, כל הדעת שאדם יכול להשיג בעולם הזה, זה נקרא בחינת 49 שערי קדושה. השער ה-50 של הקדושה זה הדעת שתהיה לעתיד לבוא. לעתיד לבוא יהיה דעת אחרת לגמרי. תמלא הארץ דעה כמים לים מכסים, שזה השער ה-50 שיפתח בשפע גדול מאוד. והתורה עכשיו מגלה לנו יסוד מאוד גדול. היום אנחנו לא יכולים לזכות לשער ה-50 של הקדושה, כי זה בחינת עולם הבא, ולעתיד לבוא. אבל מה אנחנו כן יכולים לעשות? אנחנו יכולים לזכות להערה, לקבל התנוצצות של השגה ושל הבנה מהשער של ה-50 אל תוך ה-49, לתוך המציאות שלנו. וזה למעשה תיקון העולם. כשנזכה לשער ה-50, אז כל אחד כמה שהוא זוכה, הוא זוכה גם לתיקון הפרטי שלו וגם תיקון העולם בזה. עכשיו נתחיל קצת להסביר מה הכוונה, מה המשמעות של השער ה-50 של הקדושה. דבר ראשון, כתוב שהשער ה-50 זה נקרא דעת עליון. זה דעת עליונה מאוד. מה הדעת עושה? מה תפקיד הדעת לעשות? הדעת תמיד מיישבת בין ניגודים ובין סתירות. כל הקשיים שלנו מתחילים ונובעים מזה שיש לנו דברים שלא מיושבים בדעתנו. אדם קשה לו על עצמו, אדם קשה לו על החיים, קשה לו על המדינה, קשה לו על נתניהו, קשה לו על כדור הארץ, קשה לו על... כל אחד יש לו איזה שהם קשיים, סתירות פנימיות בתוכו. והקשיים והסתירות הפנימיות הם בעצם השורש של כל האחיזה של היצר הרע בתוכנו. כי אם היה לנו ידיעה איך הכל בעצם זה שלמות אחת ואין שום סתירה והכל מסתדר בשלמות נפלאה מאוד, אז אנחנו היינו כבר עכשיו בגן עדן. כי הגן עדן, מה זה הגן עדן? מתי האדם הראשון גורש מגן עדן? מה? למה הוא גורש? כשלפני שהוא אכל מעץ הדעת טוב ורע, אז איפה הוא היה? בעץ הדעת טוב. הוא ראה שהכל טוב. הוא אכל מעץ הדעת טוב ורע, נכנס בו רע. ברגע שנכנס בו רע, אז הקדוש ברוך הוא אמר לו, בגן עדן אי אפשר להיות עם רע. בגן עדן אפשר להיות רק עם עץ הדעת טוב. ברגע שיש עץ הדעת טוב ורע, לך, תצא, אתה מגורש מגן עדן, אתה מגורש מגן עדן, לך לעולם הזה, לך לעולם העשייה, תברר שבאמת העץ הוא דע, תברר את עץ הדעת טוב, ואז תוכל לחזור בחזרה לגן עדן. אז למעשה הגן עדן של האדם זה, שאדם יודע איך שזוכה להתחבר עם עץ הדעת טוב. מה זה עץ הדעת טוב? בליקוטי מוהר"ן בתורה ד'
רבנו כותב, וכשאדם יודע של כל מאורותיו הם לטובתו, זאת הבחינה היא מעין עולם הבא. העץ הדעת טוב זה לברר שבאמת הכל הכל לטובה. אין שום דבר שיוצא בעצם מגדר הכל לטובה. אבל אנחנו לא יודעים את זה. וזה השער החמישים של הקדושה. השער החמישים של הקדושה זה הסוד, זה נקרא הסוד של להמשיך דעת של שלמות. לכן כתוב לעתיד לבוא שיתגלה הדעת הזאת בשלמות, אז מה כתוב? ותמלא ארץ דעה, ואז וגר זאב עם כבש וגדים נמר ירבץ. למה? כי הניגודים הכי גדולים בעולם הזה פתאום יש שלום, כי יש שלום בין כל הניגודים. לכן הדעת עושה שלום וחיבור בין שני הופכים, זה העניין של הדעת. לכן כתוב על הקשר בין איש ואישה, איך כתוב? הדיבור הראשון בתורה על קשר בין איש ואישה, מה כתוב? ואדם ידע את חווה. ידע זה לשון של התחברות, לחבר בין ניגודים. לכן גם בבעיות של שלום בית, אם לא מבינים, אם אין דעת, אז זה כל הזמן אש, כל הזמן תהיה מחלוקות ומריבות ביניהם. אבל כשיש דעת אפשר לעשות שלום. אז הדעת זה עושה שלום. הדעת זה עושה שלום קודם כל בתוך האדם עצמו, אחר כך בין בני אדם, ואחר כך בכל העולמות, בכל הבריאה כולה, יתגלה השלום, שזה בעצם הגאולה, זה מה שיתגלה לעתיד לבוא. עכשיו אנחנו רק ממשיכים הערה משם, וכל אחד כמה שהוא זוכה להמשיך הערה לשם, משם, אז הוא זוכה ליישוב הדעת מאוד גדול, הוא זוכה לשמחה פנימית, הוא בגן עדן, ככל שאדם באופן פרטי זוכה יותר לדעת, אז הוא יותר בגן עדן. כי מה זה גן עדן? גן עדן זה עץ הדעת טוב. העולם הזה, הגיהנום, זה עץ הדעת טוב ורע. יש טוב ויש רע. אז זה הגיהנום, זה העולם הזה. לרוב בני אדם זה גיהנום העולם הזה. זה רק טעות כזאת. אבל כשזוכים זוכים לדעת שלמה, אז יש כמה נקודות לדבר בזה, איך אנחנו זוכים להגיע או להמשיך על עצמנו מהשאר החמישים של הקדושה. יש בזה סיפור, יש מעשה מאוד מעניין שכתוב בגמרא. בגמרא, במסכת בבא בתרא, וגם במסכת ביצה, הגמרא דנה, יש שובח עם גוזלים. הגוזלים יצאו מהשובח. הם מדדים עכשיו לפני השובח. שואלים שאלה, הגמרא שואלת שאלה, עד כמה הם יכולים להתרחק מהשובח ונדע שהם שייכים לשובח. שעדיין הם שייכים לשובח. הגמרא אומרת שהגוזל יכול לדדות עד 50 אמה. אם אתה מצאת בתוך 50 אמה מהשובח גוזל, הגוזל שייך לשובח. מחוץ ל-50 אמה הוא לא שייך לשובח. למה גוזל לא יכול לדדות יותר מ-50 אמה? אומרת הגמרא, היה אחד החכמים, קראו לו רבי ירמיה. רבי ירמיה היה אוהב לשאול שאלות. באי רבי ירמיה, שאל רבי ירמיה, מה הדין של גוזל רגל אחד בתוך החמישים הבא, רגל אחד בחוץ לחמישים הבא? אומר את הגברה, על זה גירשו אותו מבית המדרש. על זה גירשו אותו, אמרו לו, איזה שאלות אתה שואל? אתה מפריע לנו ללימוד הרציני. מי ישב דל וגוזל רגל אחד בתוך החמישים הבא? רגל אחד בחוץ לחמישים. בהמשך הגמרה, הרבה אחרי, באותה גמרה במסכת בבא בתרא, הרבה דפים אחרי זה, ספר את הגמרה שפעם לחכמים היה כמה שאלות קשות. שאלו, עד אחד מעיד בכתב ועד אחד מעיד בעל פה. האם הם יכולים להצטרף? לא ידעו, שאלו את רבי ירמיה, מחוץ לבית המדרש. אמר להם רבי ירמיה, איני כדאי להשיב לכם, אבל תלמידכם אומר, הם מצטרפים. קיבלו את התשובה שלו. שאלו אותו אחר כך, עד אחד מעיד בבית דין זה. עד אחד מעיד בבית דין אחר. מצטרפים או לא? אמר להם רבי ירמיה, איני כדאי להשיב לכם, אבל תלמידכם אומר מצטרפים. ראו שהוא חכם והוא יודע לענות להם על שאלות, החזירו אותו לבית המדרש. החזירו את רבי ירמיה לבית המדרש. לכאורה, סיפור מורה. אומר רבנו הארי הקדוש בשער הגלגולים, דבר נורא מאוד. הוא אומר, לכתחילה חכמים לא הבינו בכלל מה הוא שואל אותם. שהוא שאל אותם על גוזל אחד, רגל אחד בתוך החמישים אמה, רגל אחד מחוץ לחמישים אמה, הם לא הבינו. הוא שאל אותם שאלה מאוד מאוד עמוקה. שאל אותם שאלה בתורת הסוד. מה הוא שאל אותם? אמר, נשמות ישראל יכולים רגל בקבלה ובחסידות, רגל זה נקרא השפעה, צינור השפעה. מה הוא שאל אותם? הוא אמר, גוזל זה נשמות ישראל.
נשמות ישראל יכולים בעולם הזה, שרגל אחד יהיה בתוך החמישים אמה, ורגל אחד יהיה מחוץ לחמישים אמה, לקבל השפעה מתוך ה-49 שערים, בד בבד גם לקבל השפעה מהשער החמישים, שזה מחוץ לחמישים, שהם לא הבינו אותו, הם גרשו אותו מבית המדרש. אחר כך, מה הם שאלו אותו? עד אחד שבכתב, עד אחד שבעל פה. מה זה עד אחד? מה זה עדות? עדות, למה אנחנו קוראים לעדות? לוחות העדות. התורה נקרא עדות. יש תורה שבכתב שהשורש שלה זה בשער החמישים של הקדושה. והתורה שבעל פה זה ב-49 שער הקדושה. הם שאלו אותה, אותו, התורה שבכתב יכולה להתחבר, לעשות לי חיבור בין התורה שבכתב שברה שבעל פה? הוא אמר להם, כן, הם יכולים להצטרף. זה השתי עדים שמצטרפים. אז הם הבינו שהוא שאל אותם בעצם שאלות מאוד עמוקות. כל זה כותב רבנו ארי בשער הגלגולים. אומר רבנו ארי, חידוש עצום ונורא. אומר, בגלל שהם העליבו אותו, והוא כיוון לשם שמיים, על כן היום, במטיפתא דרקיעא, כלומר בישיבה של מעלה, כשרוצים לשאול שאלה, צריך להכניס את זה לרבי ירמיה, רבי ירמיה שואל את השאלות. כך אומר בשער הגלגולים, רבנו ארי. אז כל הנקודה זה בדיוק, זה העניין של ספירת העומר. הסיפור של רבי ירמיה זה בדיוק הסיפור של ספירת העומר. אנחנו, בתוך ספירת העומר, איפה אנחנו נמצאים בתוך ספירת העומר? בתוך ספירת העומר אנחנו נמצאים ב-49 שערי קדושה. תכף נראה הלכה למעשה מה זה אומר. מה זה רגל אחד בתוך ה-49, רגל אחד ב-50, שמקבלים מה-50? זה חג שבועות. זה הסוד של חג שבועות. חג שבועות זה נקרא התגלות השער ה-50 של הקדושה. זה סוד הקטר. זה הזוהר הקדוש ורבנו ארי מרחיבים מאוד שכל עניין של חג שבועות, מה שלא נעשה אף יום בשנה, רק בחג שבועות יש את זה, מתגלה הכתר, סוד הכתר העליון מתגלה בחג שבועות. הרבי ירמיה שאל אותם על חג שבועות, וזה מה שהם לא הבינו החכמים. אז מה זה 49 שערי קדושה? 49 שערי קדושה זה עבודת המידות, זה עבודת המידות שלנו. לכן כל יום ויום בספירת העומר יש לנו בחינה של עבודה על המידות. אדם עובר ניסיונות של כעס, של גאווה, של איזושהי תאווה, זה מחולק, חילקו את זה ל-49 יום. הקדוש ברוך הוא חילק לכל אחד מאיתנו ל-49 יום, חלקים חלקים, קטנים של עבודה. מה העבודה שלנו? העבודה שלנו שהנפש, הנפש של המידות, המידות הלא טובות, והנפש של התאוות מתעוררת בספירת העומר. כל יום יש איזו בחינה של התעוררות של איזו מידה הלא טובה. פתאום האדם כועס, פתאום האדם מתגאה, פתאום הוא עצוב, פתאום הוא מתהווה איזושהי תאווה. זה הספירת העומר. אבל בד בבד יש גם סייעתא דשמיא בימי העומר. מה היא? להאיר אור של אמונה ושל תורה אל תוך הצמצום הזה שנפלנו. לכן ימי העומר הם ימים מאוד גבוהים. מדוע? כי מצד אחד זה דין. לכן אנחנו נופלים לתוך דינים בספירת העומר. אנחנו יכולים לפעול לתוך דינים. אבל בד בבד יש גם התעוררות וסייעתא דשמיא מיוחדת להאיר אור גדול לתוך הצמצום, לתוך הדין. דוגמה, אדם כועס, פתאום אדם מקפיד על משהו. אבל אם רוצים, בספירת העומר, בפרט אם אנחנו מתחזקים באמונה ובדרך של הצדיק, אז אדם יכול להמתיק את הכעס הזה. מה זאת אומרת להמתיק? להגיד, כן, מעט השם ולטובה. לראות את הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא שהלך לניסיון. יותר, בימי העומר, יש לנו יותר קשיים, התמודדויות, אבל בד בבד יש לנו גם יותר סיוע להכניס את התורה ואת האמונה לתוך הצמצום שלנו. וזה הסוד של תיקון ימי העומר. זה נקרא עבודה של 49 ימי העומר. זה 49 שערי קדושה. מה שאנחנו מסוגלים לעלות את המציאות שבה אנחנו נמצאים, לעלות אותה אל האמונה, לעלות אותה אל הרוחניות. לכן, כשהיו מקריבים את העומר, אז קוראים, התורה אומרת, איזה מצווה היה במנחת העומר? להניף אותה. לכן זה נקרא עומר התנופה. מה זה עומר התנופה? להעלות את מציאות העולם הזה אל הרוחניות, אל האמונה. לכן זה נקרא עומר התנופה. אז כל 49 יום אנחנו עובדים למעשה עבודת המידות, עבודת הצמצום, הקשיים, ההתמודדויות שיש לנו פה בעולם הזה. ואנחנו מעלים אותם. עושים כל יום איזושהי בחינה של תיקון. ואז אנחנו זוכים לשער החמישים של הקדושה. בשבועות אנחנו מקבלים הערה גדולה מאוד מהשער החמישים של הקדושה. מה מתגלה לאדם? על ידי הכנה נכונה, זאת השם גם לקראת שבועות יותר מדבר על זה, לקראת שבועות אדם יכול לקבל את סוד הכתר העליון. דעת חדשה לגמרי. הערה מבחינת העולם הבא. ומה זה הערה מבחינת העולם הבא? דבר ראשון, לדעת איך הכל לטובה. זה הכתר.
הקטע זה שאדם יודע שכל מאורעותיו הם לטובתו. זאת אומרת, עד שבועות אדם בצער מאיזשהו דבר. יכול להיות שבשבועות הוא יקבל כזה דעת ופתאום הוא יראה, כן, הצער הזה שעברתי, בעצם זה טובה גדולה, זה טובה עצומה מאוד מה שעברתי. כי זה נקרא השער החמישי של הקדושה, שאדם יודע את זה. יש עוד בחינה בדבר הזה, עוד בחינה, וזה אמרנו שהדעת העליונה מהשער החמישי שמתגלית, אז היא עוזרת לנו ליישב סתירות בתוכנו, בתוך האדם. היא אומר בליקוטי מוהר"ן, בתורה כ"א, רבנו אומר, יש קושייה וסתירה, שלמעשה היא השורש של כל הקושיות וכל הסתירות של הבריאה. מראשית הבריאה ועד הגאולה, אנחנו לא יכולים בשום פנים באופן ליישב את זה. בשלמות, אי אפשר ליישב את זה בשום פנים באופן בשלמות. אבל מה אנחנו יכולים לעשות? להמשיך הערה מהשאר החמישים כדי ליישב אותה, את הקושייה הזאת. מהי הקושייה? הקושייה זה נקרא הקושייה של הבחירה והידיעה. מצד אחד, התורה אומרת לנו, ראה, אנוכי נותן לכם את החיים ואת המוות, את הטוב והרע, ובחרת בחיים. מה הפסוק הזה אומר? הפסוק הזה אומר שהתורה מגלה לנו, לאדם יש בחירה בעולם הזה, בין טוב לבין רע. זה לא, המציאות שלנו לא נטולה בחירה. אי אפשר להגיד שהעולם הזה אדם לא יכול לבחור, לא, התורה מגלה לנו, התורה זה אמת. גם אם אנחנו לא נראה את זה, גם אם אנחנו נתקשה, התורה אומרת לנו, תדע לך, לאדם בעולם הזה יש בחירה. סור מרע ועשה טוב. מצד שני, באמונה, בהשקפה, אנחנו יודעים שבעצם אין שום תנועה בבריאה. לא שהקדוש ברוך הוא אחראי עליה או מולך, אותה, מולך עליה, באמת זה הרבה הרבה יותר בעומק. שמה? הקדוש ברוך הוא מהווה את כל הבריאה. מהווה כל תנועה בבריאה, זה לא שהקדוש ברוך הוא יודע מה אנחנו נעשה עוד 5 דקות. הקדוש ברוך הוא מהווה את מה שנעשה עוד 5 דקות. וזה נקרא שם הוויה. למה השם של הקדוש ברוך הוא, השם עצמות של הקדוש ברוך הוא, נקרא שם הוויה? כי הוא מהווה את כל הבריאה כולה. אנחנו היום לא יכולים להשיג את זה, אנחנו מאמינים שזה ככה. אין לנו השגה וזה פנימית ומושלמה. אבל אנחנו מבינים ויודעים שככה זה. לכן גם אנחנו לא אומרים במפורש שם הוויה, אנחנו אומרים שם עדנות. כי אנחנו רואים שהשם מולך על העולם, אבל כשהשם מהווה את העולם, אנחנו לא רואים את זה. זה, לא, זה מה שהחז"ל אומרים. לא, כפי שאני נכתב, אני נקרא. אני נכתב בשם הוויה, זה ההשגה של התורה שבעל פה של כתיבה, שזה השער החמישים, ואני נקרא בשם הדנות של התורה שבעל פה שאני מולך על העולם. השם הוויה, למעשה, הוא סותר את הבחירה. כי שם הוויה אומר, כשהקדוש ברוך הוא אומר, אין עוד מלבדי, אני עושה הכל, עשיתי הכל, לא עשיתי, אני מהווה את הכל להיות. אז איך זה מסתדר שהקדוש ברוך הוא עושה את הכל ומהווה את הכל, ושלנו יש בחירה? זה, את הקושייה הזאת, זה נקרא הקושייה בין הבחירה והידיעה. ואי אפשר ליישב אותה בשלמות בשום פנים ואופן. אי אפשר ליישב את זה. למה? רבנו אומר, בתורה כ"א ולפתי מוהר"ן, רבנו אומר שזה השגה של מלאכים. לעתיד לבוא, יהיה לנו השגה יותר גבוהה משל מלאכים, ואז אנחנו נוכל ליישב את הקושייה הזאת. ונבין איך זה הכל מסתדר. היום אנחנו לא יכולים, לא יכולים. בעומק הדבר, זה מה שרבי ירמיה שאל אותם. האם גוזל יכול להיות רגל אחד ב-49, ויהיה לו ברגל אחד השגה של בחירה, ורגל אחד השגה של ידיעה? אמרו לו, איזה קושיות אתה שואל אותה לו? בחירה והידיעה? תצא מבית המדרש. למה? אז אמרנו פעם, על דרך האפשר. שהם אמרו לו, תשמע, אתה מגיע לשאלות כל כך גבוהות, בבית המדרש אי אפשר לשאול כאלה שאלות. אתה רוצה לקבל תשובות על כאלה שאלות, אתה חייב לצאת מחוץ לבית המדרש. זה תשובות שמקבלים מחוץ לבית המדרש. אז למעשה, זה הקושייה. וזה עוד בחינה מה אנחנו מקבלים בשבועות. בשבועות אנחנו מקבלים אישור, לא בשלמות, כי אי אפשר להשיג בעולם הזה בשלמות, אבל אנחנו מקבלים איזושהי בחינה של הערה ליישב את הסתירה שבין הבחירה והידיעה. מה הכיוון הכללי שאנחנו יכולים לדבר בזה? באמת, אנחנו לא יכולים להבין את זה. איך הבחירה מסתדרת עם הידיעה, אנחנו לא יכולים להבין את זה. אבל מה אנחנו כן יכולים להבין? מכיוון שיש שתי הנהגות כאלה. שתי הנהגות. יש הנהגה שנקראת בחירה, יש הנהגה שנקראת ידיעה. לפעמים
אצל האדם עצמו לפעמים מתגלה, יש זמנים שמתגלה אצל האדם עצמו הנהגת הבחירה, ויש זמנים שאצל האדם עצמו מתגלה הנהגת הידיעה. וכל החוכמה בעולם הזה זה לדעת איך להתנהג נכון, לא ליישב את הקושייה, כי אי אפשר ליישב את הקושייה. תדע להתנהג נכון, תדע לזהות שעכשיו אתה בהנהגת הבחירה, אז תתנהג לפי הבחירה. ולפעמים תלמד לזהות שעכשיו אתה בהנהגת הידיעה, אז תתנהג לפי הנהגת הידיעה. איך זה מתגלה אצלנו? כשהנהגת הידיעה מתגלית אצלנו, אז האדם מרגיש שיש לו כוחות לפעול, יש לו כוחות לעשות. כשיש לאדם כוחות לעשות, למשל עכשיו אדם יש לו ניסיון של כעס, אבל הוא מרגיש, אני מתעצבן, אני כועס, אבל אני יכול לתפוס את עצמי, אני יכול לא להתפרץ. אז נניח שהאדם הזה יבוא ויגיד, תראה, אני עכשיו מחכה לראות מה הקדוש ברוך הוא רוצה, מה יעשה, מה הוא מהווה. הוא מהווה שאני אתפרץ או לא, הוא לא מהווה שאני אתפרץ. אז זה שטות, זה שטות. למה? כי אתה כרגע לא נמצא בהנהגה שנקראת הנהגת הידיעה, אתה בהנהגת הבחירה. אתה יכול להתאפק, אתה חייב להתאפק, זה התורה אומרת לך. סור מרע ועשה טוב, אתה שולט על עצמך, אדרבה, תשלוט על עצמך, אז תעשה את הטוב. אדם הולך ברחוב, הוא מרגיש שהוא יכול לשמור את העיניים. קשה לו, אבל הוא יכול לשמור. אז מה הוא ילך ויסתכל ויגיד, אם הקדוש ברוך הוא רוצה, אז הוא כבר יעשה שאני לא יראה. אז זה, על זה, אז זה ידעו לך כמה סתירות אחר כך. למה? כי אתה נמצא עכשיו במציאות של הנהגה שאתה יכול לשלוט על עצמך. אז תשלוט על עצמך. זה נקרא שאדם מזהה בתוכו שהוא בהנהגת הבחירה. מה ההצעה, היסוד הכללי של הנהגת הבחירה? כשאדם מזהה בתוכו שהוא בהנהגת הבחירה, מה ההצעה? מסירות נפש. אז אנחנו מצווים על ידי התורה למסור את הנפש לעשות טוב. זה מה שהתורה אומרת. ראה אנוכי נותן לפניכם את החיים ואת המוות, הטוב והרע, ובחרת בחיים. תבחר בטוב, תעשה טוב, תתאמץ, למסור את הנפש לעשות טוב. זה מצב אחד. אבל לכל אדם יש מצבים שבו הוא נמצא באיזושהי בחינה שורה משהו יותר חזק ממנו פועל. פועל עליי. לפעמים זה יכול להיות חיצוני. שמים אדם במציאות מסוימת. הוא יכול להשתולל, הוא יכול לעשות הכל, אבל הוא לא יוכל לצאת מהמציאות הזאת. ופעם סיפר לי, ידיד שלי, אז הוא אומר, יש לו סדר לימוד, הוא אברך, הוא מסודר מאוד, כל יום ב9, הוא יושב על הסטנדר, 1, 4, 7, אין אצלו סטיות. יום אחד, אשתו הייתה חולה, וילדה קטנה הייתה גם כן חולה, ואין מי שיקח אותה לקופת חולים. עכשיו הוא בלית ברירה בערב על 9, הוא לוקח את הילדה לקופת חולים. הוא נכנס לקופת חולים ויש שם איזה 30-40 אנשים, שביניהם גם נשים. עכשיו הוא צריך לעמוד שם. אז הוא מחזיק את הילדה ביד, הוא צריך לעמוד איתם. הוא אומר, רגע, אבל אני צריך לבחור בתורה, בלימוד התורה, מה זה, איפה אני נמצא עכשיו? עכשיו, אם הוא יגיד, טוב, אני בוחר בטוב, אני בוחר בלימוד התורה, מה נגיד על זה? שטות גמורה. אתה חייב להיות במקום הזה. המציאות כפתה על האדם בעצם להיות במקום מסוים. זה כבר, איך לקבל את המציאות הזאת, זה כבר דרך אחרת. מה תבחר? בחרו בשבילך. בחרו בשבילך להכנס אותך לתוך המציאות הזאת. פה זה נקרא הנהגת הידיעה. הנהגת הידיעה הזה שמכריחים וכופים על האדם להיכנס בהכרח למתוך מציאות מסוימת. מה העבודה שלנו שם? אם כפו עלינו, אז לכאורה, איזה עבודה יש לנו? הנה, אנחנו מוכרחים במציאות הזאת, אז איזה עבודה יש לנו? אז אומר רבנו דבר נפלא. אף על פי כן יש לך עבודה, ועבודה גדולה. מה? תקבל ותסכים בלבך, בתוכך, שככה הקדוש ברוך הוא רוצה שעכשיו אתה תהיה במציאות הזאת, תקבל את זה באמונה ובשמחה, שזה מה שהשם רוצה. תיכנע להנהגת השם. וזה נקרא עבודת הידיעה. עבודת הבחירה זה מסירות נפש, עבודת הידיעה זה הכנעה, זה קבלת המציאות. אני לא נכנס לעצבות, אני לא כועס עכשיו, יש אנשים שרבים עם הקדוש ברוך הוא. למה קורה לי מה שקורה לי? מאיפה בא הכעס על הקדוש ברוך הוא? כי הם לא יודעים לברר בדיוק איפה הבחירה שלהם ואיפה הידיעה שלהם. במקום שאתה כועס על הקדוש ברוך הוא, תדע לך. באמת, הקדוש ברוך הוא רוצה שבדיוק השתהיה במצב הזה. אם אתה כועס עליו, זאת אומרת שאתה מוכרח במצב הזה. ולכן אתה כועס עליו, למה אתה מכריח אותי? אם הקדוש ברוך הוא שם אותך במציאות הזאת, זה עבודת הידיעה. ועבודת הידיעה זה לדעת שבאמת הכל מהשם והכל לטובה,
ואשרי מי שזוכה לקבל את זה באהבה, את המציאות הכפויה עליו. עכשיו, לפעמים, המציאות הכפויה, לפעמים היא מבחוץ. יש עכשיו נסיבות חיצוניות תקופות משהו על האדם. הקושי הגדול לברר את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, מתי זה? שמשהו פנימי כופה עליו. יש מידות, יש טבעים, תאוות לאדם, שכרגע, אולי לעתיד לבוא זה ישתנה, אבל כרגע, אדם מוכרח בהם. אדם לא יכול, יש דברים שהקדוש ברוך הוא מנהיג אותנו, ואנחנו לא יכולים ללכת דרך הנהגה של הקדוש ברוך הוא. באמת, לפי האמת, אם היינו יכולים, אשרי מי שהיה זוכה להיות בבא סאלי. לא רואה כלום. הבטלר העיוור. הבבא סאלי לא ראה את הרחוב. לא ראה שום דבר ברחוב. פעם אחת מסופר שהוא ראה איזה אישה בת 75, הוא צעק צעקה גדולה, מה הוא ראה? אז אשרי מי שזכה להיות במדרגה כזאת. אבל, בואו נשאל את עצמנו את השאלה, רוב העולם יכולים ללכת ברחוב כמו הבבא סאלי? אם מי שיקפה על עצמו שזה באמת לא המדרגה שלו, תוך יומיים הוא לוקח כדורים נגד עצרות. כי הוא לא מסוגל. באמת יש מציאות פנימית שמכריחה את האדם להיות במקום מסוים. לגבי המציאות הפנימית, זה נקרא הידיעה. זה נקרא הידיעה, ההכרח שבא מתוך טבעים או כוחות פנימיים שפועלים בתוך האדם. החוכמה הכי גדולה זה לדעת לקבל את הדבר הזה. לדעת, אין לך נמי. גם את הטבעים שלי הקדוש ברוך הוא ברא. זה לא שהקדוש ברוך הוא ברא את כל הבריאה כולה, את כל העולמות, את כל המציאות, גם אותי הוא ברא, רק את מידת הכעס שבי הוא לא ברא. את זה שקשה לי לשמוע את העיניים, הוא לא ברא. זה מחוץ לבריאה של הקדוש ברוך הוא. כשאנחנו נבין את הנקודה הזאת, אז זה לא לבטל, זה לא לבטל את הבחירה. זה לא לבטל את הבחירה. הפוך, אנחנו משתדלים תמיד להיות סור מרע ועשה טוב. אבל זה דעת גדולה מאוד לדעת לקבל באהבה, באמונה ובהתקשרות עם הקדוש ברוך הוא, לא בפירוד ממנו, גם מה שלא נעים לנו והוא עושה. ופה זה למעשה שלמות האמונה. שלמות האמונה זה לדעת שגם מה שלא נראה בעיניי כדבר טוב וחיובי, הכל השם עושה לטובה. רק אנחנו לא משיגים כרגע את הטובה הזאת. יש לך שאלה? אז מה זה הוא בחרת בחיים? תשובה אחת זה על כל המקומות שבו אנחנו יכולים לבחור. כי יש מצבים שאנחנו כן יכולים לבחור בטוב. אז על כל המצבים שאנחנו יכולים לבחור בטוב, יש פה את המצווה ובחרת בחיים. זה תשובה אחת. תשובה שנייה לא סותרת, היא משלימה את התשובה הראשונה, שבאמת גם איפה שהקדוש ברוך הוא כופה עלינו מצבים ומציאויות מסוימים, באמת גם שם יש ובחרת בחיים. מה שמה הבחירה? הבחירה היא להסכים עם ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. לא להתנגד להנהגה של הקדוש ברוך הוא. לא להיפרד מהקדוש ברוך הוא בכעס, לבוא לקדוש ברוך הוא, למה עשית לי את זה? אני עכשיו כועס עליך, אני ברוגז איתך, יש כאלה שברוגז. יום, יומיים הם ברוגז עם הקדוש ברוך הוא, משלימים, ברוגז, משלימים. מה זה הברוגז הזה? הברוגז הזה זה אי בירור פנימי של ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. שהם לא מבינים, לא נעים לך, בסדר, לא נעים לך. אבל אם היית יודע שעל הלא נעים הזה יש לך עכשיו טובה נצחית שאין לשאר בכלל בדעת איזה טובה נצחית אתה הולך לקבל על הדבר הזה. היית מקבל את זה? נסתם כן. בוא נשאל שאלה אחרת, יותר קרובה לעולמנו. אדם יודע שעכשיו עובר איזה צמצום כמה ימים, תחזיק מעמד 5 ימים, אחרי 5 ימים אתה מקבל ארגז $1,000,000,000. איך היית עובר את 5 הימים האלה? את העשרה. בריקודים. עשרה היית עובר. בריקודים אדם היה עובר את זה. היה עובר את זה בריקודים. אנחנו צריכים לדעת שהקדוש ברוך הוא מכין לנו ארגזים. ארגזים, לא של $1,000,000,000, של מיליארדים של אין סוף השפעות רוחניות שהן פי אין סוף מהמתנות הכי גדולות שאדם יכול לקבל בעולם הזה. על האמונה. לכן, גם במצבים הקפואים עלינו, בין אם זה קפוא מבחוץ, בין אם זה קפוא מתוכנו, באמת, ישו בחרת בחיים. איזה בחירה? בחירה להסכים עם ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. להבין... לא בחרת בטוב, בחרת בחיים. בחרת להסכים עם ההנהגה... עם ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, שזה החיים האמיתיים. זה החיים. ובאמת זה גם הטוב. גם הטוב. היום אנחנו רואים, אחת הסוגיות הקשות של הדור, במשפחות של אנשים שעומדים תורה ומצוות, אני לא יודע אם יש היום משפחה אחת שלא רואה את זה,
שחלק מהילדים שלהם לא הולכים בדרך. עכשיו, אדם שידע את האמת, אדם ירא שמיים, ידע יש דין, יש דיין, יש עולם הזה, יש עולם הבא, אז עדיין שהוא רוצה שאנשים שקרובים לליבו יבואו בדרך השם, זה דבר הכי טבעי. כמה אנשים, כולנו מכירים, כמה אנשים מגיעים לתסכולים עמוקים שהם רואים שהילדים שלהם לא הולכים בדרך הזאת. איזה תסכולים עמוקים? יש אנשים שבדיכאונות מזה. אני יודע אנשים, אני יודע אנשים שהגיעו לתרופות הרגעה רק בגלל זה, רק בגלל הסיבה הזאת. היה מעשה הגמרא במסכת ברכות מספרת, היה מלך, אחד הצדיקים הכי גדולים, חזקיהו המלך. הגמרא מספרת שהוא היה נביא בעל רוח הקודש. והוא ראה ברוח הקודש שהילדים שלו ילכו בדרך לא טובה. מה הקדוש ברוך הוא אמר? הוא שלח אליו את ישעיהו הנביא, הוא חלה במחלה. אמר לו, אין לך חלק, אתה מת בעולם הזה ואין לך חלק לעולם הבא. אז הוא שאל אותו, חזקיהו המלך, אמר ישעיהו הנביא, אבל אתה יודע שעשיתי את זה לשם שמיים. אמר לו, מה אתה מתערב בהנהגה של הקדוש ברוך הוא? זה הסוד. מה אתה מתערב בהנהגה של הקדוש ברוך הוא? ועד ידיקה שרחמנה למה לך, מה שהקדוש ברוך הוא מסתיר מההשגה, מהדעת שלנו, מה אתה מתערב בזה? יש לך מצווה להקים בית, פרו ורבו, קיים את המצווה. באמת, הסיפור הזה בגמרא היום זה בכל בית. זה מאוד אקטואלי, זה סיפור מאוד מאוד אקטואלי, הסיפור הזה. לכן, ומיד חזקיהו המלך עשה תשובה. מיד עשה תשובה. באמת, הסיפור שנולד לו בן, ש-22 שנה לא היה עבודה זרה בעולם שהוא לא עשה, ממשה, שהיה מלך, ואחרי זה, ואת זה לא רע, זה חזקיהו לא רע, זה הראייה המוגבלת שלנו. מה הוא לא רע? 33 שנים של התשובה של מנשה, שאין בעל תשובה כזה גדול כמו מנשה. אז האדם רואה תמיד, תמיד אנחנו רואים חלקית. אם לכתחילה חזקיהו היה רואה, כן, יהיה לי בן בעייתי, אבל הוא הולך להיות הבעל תשובה הכי גדול בעולם, אז אין שום בעיה. הנה שלמות הדעת. הקדוש ברוך הוא מראה לנו רק חלק. על החלק השני אנחנו צריכים להאמין. זה נקרא סוד הידיעה. סוד הידיעה זה לא רק מה שקורה לאנשים סביבנו, למשפחה שלנו. יותר בעומק הדבר זה מה שקורה לנו בעצמנו. שעלינו עוברים דברים מאוד לא נעימים, ולפעמים לא נעימים גם בכל מיני מעברים בתוך רע. בתוך בירורים, בתוך הרע, אנחנו לא רוצים את זה. זה הסוד של הבירור, זה שני מיני דעת. אפשר לברר כזה דבר, אתה צריך לקבל משהו שהוא נגד, כאילו בורא. עכשיו אתה מבין למה הם כעסו על רבי יומיה? כי זה בדיוק מה שהוא שאל אותם. רבי יומיה שאל אותם על גוזל מדדה, זה נשמות ישראל בעולם הזה. הוא אמר להם, האם יכול להיות גוזל מדדה, מה, לא, הוא שאל אותם מה הדין גוזל רגל אחד פה, רגל אחד פה. זאת אומרת, שהוא אמר להם, הוא אמר להם שיש כזאת מציאות. הם אמרו לו, איך יש מציאות כזאת? איך אדם יכול להמשיך לתוך העולם הזה השגה כזאת? אבל זה כלל גדול מאוד. כשאדם רוצה את האמת, משפיעים לו השפעה מסוד השער החמישים, מסוד הכתר העליון. זה באמת מעל הדעת של האדם. מה אנחנו צריכים לעשות? שלום בין שתי מיני דעת שהם בעצם סותרים זה את זה, לא מסתדרים ביחד. הבחירה הזאת אומרת שהכל תלוי בי, סור מרע ועשה טוב. הידיעה אומרת שהכל השם עושה. איך מיישבים סתירות כאלה גדולות בעולם, בבריאה? זה, ליישב את זה, זה נקרא סוד הדעת העליון. זה השפעה שהקדוש ברוך הוא משפיע על האדם, ברגע שאדם עושה את כל מה שבי יכול כל. כשאנחנו עושים, וזו העבודה של ימי העומר, כשאנחנו עושים את שלנו, אנחנו משתדלים להתרחק מהרע, להתחזק בטוב, לחבר כל דבר ודבר לקדוש ברוך הוא מתוך העולם הזה, זה נקרא להניף את העולם הזה למעלה, בדעת, במחשבה, עומר התנופה. עומר זה היה הקורבן שבא מסעורים, סעורים זה מאכל בהמה, להכין את, להעלות את המאכל הבהמה, את הנפש הבהמית של כל אחד מאיתנו, להעלות אותה למעלה, זה עומר התנופה. כשאנחנו מנסים לעשות, כשאנחנו עושים את זה ומשתדלים ללכת בדרך האמת, מה הקדוש ברוך הוא מבטיח לנו? הוא מבטיח לנו, אני אעשה שלום אצלכם בתוככם, לא אתם תעשו, וזה תספרו 50 יום. העומק התספרו 50 יום, אנחנו סופרים באמת 49 יום. אנחנו עושים את העבודה שאנחנו יכולים פה בעולם הזה. נעשה את שלנו, הקדוש ברוך הוא אומר, אני אעיר לכם את האור של 50 יום, שזה השער 50 של הקדושה, ומה זה? לעשות שלום בעצמי. לעשות שלום בין שתי עצמים, בין העצם, העצם זה עצמיות הנשמות.
אז בין השורש של הידיעה, בין השורש של התחילה, אתה לא אומר, אני אעשה לכם שלום בזה. וזה נקרא סוד הדעת העליון. לעתיד לבוא, זה מה שרבנו אומר. כשאדם יודע שכל מאורתיו זה אם לטובתו, כולל מה שנראה לך והבנת שזה לא טוב, זאת הבחינה ממנו עולם הבא. אז העבודה שלנו זה להרחיק את הרע מעץ הדעת, זה ה-49 שערים קדושה, ואז נשאר עץ הדעת טוב, כשעץ הדעת טוב נשאר, מה קורה? אומר על אשל שלו והחלמה, עץ החיים מתקלל איתו ביחד. עץ החיים זה הדעת השלמה, שתהיה לעתיד לבוא. אז עץ החיים מאיר לעץ הדעת. וזו ההשגה השלמה, להעיר בין זה. לגבי העניין של השמחה, הימים הם ימי דין. אבל בד בבד גם, הם ימים עם קדושה מאוד גדולה. הדין זה הירידה לתוך הנפש הבהמית. והקדושה זה עשיית הדשמיא לברר את הנפש הבהמית. לכן, מכיוון שזה ימים של עבודה מאוד רצינית, מה שכתוב, לא לשמוח, הכוונה לא לשמוח שמחה חיצונית, אבל שמחה פנימית, שאנחנו זוכים לעבוד את הקדוש ברוך הוא ולתקן את המידות שלנו, זה לא רק שזה מותר, זה מצווה גדולה מאוד. אז יש הבדל, מה שיש הלכה שאסור להתחתן בימים האלה, לא לשמוע מוזיקה, זה לא להשתמש, בגלל קדושת הימים, לא לעשות דברים של שמחה חיצונית. אבל השמחה הפנימית של האדם, שהוא שמח בזה שהוא זוכה להיות יהודי ולעבוד את הקדוש ברוך הוא, עד רבה, אנחנו יותר מחויבים בזה. לברר את השמחה הפנימית. בדיוק. כן. ובאמת, באמת, רבי נתן אומר שעיקר השמחה הפנימית של האדם זה שהוא זוכה ליישב את שתי מיני הדעת האלה. כי כל החלישות הדעת שאנחנו נופלים בדעתנו, שאנחנו לא מצליחים ליישב מתי זה בחירה, מתי זה ידיעה. אתה שאלת, איך זוכים לזה? אז באמת שאלה, באמת שאלה. ואת הקדוש ברוך הוא נותן לנו, אבל איך נזכה שהקדוש ברוך הוא ייתן לנו את זה? אבל ככל שאדם זוכה ליישב את השני מיני דעת האלה, כך הוא זוכה בעצם לעץ הדעת טוב בעולם הזה, לבחינת עץ הדעת טוב, וזה האושר הכי גדול. הגן עדן זה שאדם זוכה ליישב את שתי המיני דעת האלה. מדוע? כי אנחנו לא שמים לב, אבל הרבה מאוד פעמים, התחלת, השורש של החלישות הדעת של האדם, הנפילה של האדם, אחר כך זה יכול להידרדר חלילה למקומות מאוד מאוד לא טובים, הכל, אתם יודעים מאיפה זה מתחיל? מתחיל מנקודה שאדם מאשים את עצמו. האדם יש לו נקיפות מצפון. יהודי, אפילו שהוא לא מודע כלום, יש לו נקיפות מצפון. זה בתת מודע שלו, זה תמיד מטריד אותו. זה כמו נקישות כאלה, פנימיים, בהכרח. למה? כי הנשמה, ליהודי יש נשמה אלוקית. הנשמה אלוקית נקישה בתוך הלב. תשמע, אתה לא בסדר. שהאדם לא מבין את זה, לא יודע איך לתרגם את זה. ומפה מתחילים בלבולי דעת מאוד מאוד גדולים מהנקודה הזאת השורשית. לכן, גם התיקון שכל המצבי נפש הלא נעימים, הצבויות, דיכאונות, חרדות, זה כשאנחנו זוכרים לעשות יישוב הדעת בהשגה הזאת, בדעת הזאת, ואז מה זה עושה? זה מסיר מאיתנו מסכים שבינינו לבין ההתגלות של הקדוש ברוך הוא. והשמחה והרפואה האמיתית של הרפואה האמיתית והשמחה של האדם היהודי זה התחברות עם הקדוש ברוך הוא. אין שמחה ואין יישוב הדעת אחר בעולם הזה. זה רק בריחות. זה מפלטים, זה בריחה לשעה. אדם, זה, כמו שהיום אנחנו רואים את זה בחוש. היום ממש רואים את זה בחוש. זה הסמים. מה האדם עושה? האדם יודע, הסם לא יפתור לי את הבעיה. הוא באיזושהי בעיה. הרבה אומרים לי, למה אני מעשן? למה אני לוקח איזה משהו? אני לא יכול להתמודד עם המציאות שלי. מה הוא עושה? עכשיו הוא מעשן, לקח משהו, בסדר. כמה שעות לא הרגשת את הבעיה. בסדר, כמה שעות פתר לך את הבעיה? הפוך. שתרד מההשפעה, הרי אתה תחזור לבעיה ביתר סט. כי אתה פחות תוכל להתמודד איתה. אבל למעשה, הסם זה משל. הסם זה משל לכל מיני בריחות שאנחנו בורחים. באמת, איפה הפתרון האמיתי? הרי אדם, הרבה אומרים לי, שאנחנו לוקחים, מעשנים משהו, זה מרגיע אותנו, תתן לנו איזה יישוב הדעת. בסדר, אני מבין. אני מבין את המצב הזה. תאר לך שהיית יכול להגיע לאותו יישוב הדעת, לאותו רגיעה, מדעת, מהתבוננות. למה אני במתח? אני במתח עכשיו כי משהו פה לא מסתדר. בעבודה, בפרנסה, בבית, בחינוך ילדים. רגע, נכון, לא מסתדר. טוב,
בוא נעשה רגע יישוב הדעת, בוא נראה מה אתה יכול לעשות בשביל לתקן את הדבר, ואיפה אתה צריך גם לקבל את המציאות, כי היא מוכתבת לך. ואם המציאות מוכתבת לך, תשמע, אני רוצה להגיד לך מה אתה יכול לעשות. אתה יודע מה אתה יכול לעשות? לקחת כיסא נוח, לשבת רגל על רגל ולחייך חיוך גדול, ולהגיד לקדוש ברוך הוא, אבא, אתה יודע יותר טוב ממני מה הטוב האמיתי. ואתה רצית עכשיו שיהיה לי כזאת מציאות, כזה קושי, כזו התמודדות, אם זה מה שאתה רוצה. וזה אני מבין שזה הטוב הנצחי. זה בעצם באמת, זה הרפואות האמיתיות. וזה השמחה האמיתית, זה הרגיעה האמיתית. רק לפני הגאולה, הבירורים נהיים מאוד קשים. מאוד קשה בין הבחירה לידיעה עכשיו, בין איפה אנחנו יכולים לבחור, איפה אנחנו לא יכולים לבחור, זה חריף מאוד. ויש לזה גם סיבות עמוקות, למה עכשיו זה מאוד חריף? כי ההנהגה הכללית של העולם, וגם במשך הדורות, זה הייתה הנהגת הבחירה. תשימו לב, בדורות הקודמים אנחנו רואים אנשים שהנפש שלהם הרבה יותר חזקה. הם כמעט לא מדברים על מצב כפוי על האדם. בדרך כלל, גם אם הוא היה כפוי, מצד מה הוא היה כפוי? משהו חיצוני. אבל משהו פנימי, אנשים היו חזקים, אנשים היו עוצמתיים בנפש. אני קראתי איזה יהודי, בן 75, אתה זוכר אותו? מר אוסנדר? יהודי בן 75, בעל הבית. אמרתי, בדור שלנו, הבעל הבית הזה נקרא אחד האדמו"רים. 4 בבוקר, אתה יודע, יהודי 4 בבוקר, הוא על הרגליים, במקווה. עד התפילה בין שליש ספר תהילים לחצי ספר תהילים, כל יום, אתה זוכר? כל יום. בשבע ורבע אחרי תפילת שחרית, אחרי מקווה, אחרי חצי ספר תהילים הוא בעבודה. שבע ורבע. קבוע, אין כזה דבר. מ-2 הולך הביתה, 3:30 הוא בבית כנסת עד 8:30 בערב. יהודי כזה בדור שלנו זה אדמו"ר. זה הבעל הבית בדור הקודם. היה. למה? כי הנפש שלהם הייתה חזקה. היה להם נפש חזקה, ואז עיקר ההנהגה הייתה הנהגה של בחירה. זה נקרא הסוד של יוסף, משיח בן יוסף. מה זה הגאולה? הקושי אל התקופה שלנו, למה יש קשיים כל כך גדולים, בפרט בתוך הנפש? כי יש שינוי כללי בהנהגה. הדור שלנו, פעם שמעתי מאחד הצדיקים שאומר, אחרי השואה התחיל השינוי. הנשמות מאוד השתנו אחרי השואה. זה נשמות אחרות, עם כוחות אחרים. מה קרה? אבל בפרט, בתקופה שלנו, אנחנו רואים את זה, איך שזה רק הולך ומתחזק יותר ויותר. איפה הבעיה? אין בעיה כמעט בחיצוניות. פעם היה שעים... הדור שלנו, מה הקושי הגדול? הסיבה העמוקה לקושי הגדול זה שהקדוש ברוך הוא משנה את ההנהגה. הרי הגואל זה משיח בן דוד. משיח בן דוד זה לגלות את הנהגת ההתבטלות, ההכנעה וההתבטלות לשם. ומשיח בן יוסף זה הבחירה. עכשיו לאט לאט ההנהגה עוברת מההנהגה של בחירה להנהגה של ידיעה. לכן הנשמות כל כך יורדות לחולשות גדולות. למה הן יורדות לחולשות? לא בגלל שהן חלשות, כי מנהיגים אותן בדרך של חולשות. למה? מה הסיבה? כי הם יותר צריכים לגלות את העניין של הידיעה וההתבטלות להנהגת הקדוש ברוך הוא מאשר העבודה של המסירות נפש. זה לא שזה יתבטל לגמרי, העבודה של הבחירה. זה לא יתבטל. אבל זה שתי מלאכים משמשים בכתר אחד, בהנהגה אחת. ולאט לאט אנחנו עוברים להנהגה של הידיעה. אם אנחנו נשים לב, מי שזוכר, אז יכול לראות קצת אפילו בהסתכלות על הכלליות, המדינה. פעם היו מרגישים, יש מנהיגים, יש עושים, יש עשייה, יש איכויות. היום כל אחד יודע שזה כבר בדיחה. זה כזה סוג כזה של הצגה, תיאטרון כזה. זאת אומרת, גם ראש הממשלה יודע שהוא תיאטרון, וגם אשתו יודעת שהוא תיאטרון. הכל יודעים שזה תיאטרון, וכל אחד קצת רוצה כבוד וקצת כסף, ולדבר בתקשורת זה די נעים. בסך הכל זה נותן איזשהו סיפוק מסוים. אין כלום. והיום אין איבוד כל הערכים. למה? כי הקדוש ברוך הוא מגלה את המלכות שלו, כדי שאנחנו נוכל להבין, אין בעולם הזה, אין בחירה בעולם הזה. באמת, כל הנקודה היא להתחבר עם האמונה
השלמה איתו, ובזה אנחנו מתקנים את העולם. פעם תיקון העולם היה על ידי מידת יוסף, על ידי הבחינה של יוסף. תתאמת, סור מרע, עשה טוב. היום יותר ויותר, לא שזה יתבטא לגמרי, כי לא, זה לא יכול להתבטא לגמרי עד הגאולה. תמיד יש בחירה עד הגאולה. אבל זה בהדרגתיות עובר מהנהגה, עובר להנהגה. לכן, נעשה, העיקר זה לדעת איך לעשות שלום בין שני הדברים. זה שלום בעצמי. וכתוב בספר יחזקאל שהקדוש ברוך הוא אומר, לעתיד לבוא, לעתיד לבוא, לקחתי את עץ אפרים ועץ יהודה ועשיתים לאחדים בידי. ביד השם, מה זה אחדים בידי? אני אראה את עץ אפרים זה משיח בן יוסף. עץ יהודה זה משיח בן דוד. זה שתי עצים, זה שתי אילנות. זה שתי מהלכים בבריאה. מה הקדוש ברוך הוא אומר? לעתיד לבוא, אני אגלה את האחדות של שני המיני דעת האלה. שזה נקרא סוד הדעת העליון. ההתגלות של הדעת העליון זה לעשות אחדות. זה סוד השלום. סוד השלום, וגר זאב עם כבש וגודי עם נמר ירבץ, זה הכל מהבחינה של לעשות שלום בין שני הניגודים האלה. אז זו העבודה שלנו, העבודה שלנו. עכשיו שאלת, איך זוכים לזה עכשיו? איך זוכים לזה? טוב. אז קודם כל, באמת ההצעה כפשוטו, עצם העובדה שאדם משתדל בלימוד התורה, בתפילה, בעבודת המידות, זה לאט לאט מתגלה לו. אבל יותר, בעומק הדבר, זה ההתקשרות עם הצדיק, האמת, וההתבודדות. הצדיק, ההתקשרות עם הצדיק, האמת וההתבודדות, מה הם עושים? הם מגלים לנו דעת יותר גדולה. אדם שיש לו התבודדות, לאט לאט הוא יקבל דעת אחרת לגמרי. למה רואים את זה מניסיון, ממש רואים את זה מניסיון. בשיחות הר"ן, אז רבינו כותב שלפני הגאולה, מי שיהיה לו התבודדות, יהיה לו יישוב הדעת גדול. ומי שלא יהיה לו התבודדות, אפילו יהיה איש כשר וצדיק, אבל לא יהיה לו יישוב הדעת. למה? יישוב הדעת. שימו לב, רבינו אמרת הלשון הזה, יישוב הדעת. כי יישוב הדעת זה ליישב את הדעת בין הדעת של הידיעה והדעת של בחירה. זה לעשות שלום בין שתי משיכים. מה? בדיוק, לעשות שלום בין הדעות. בין הבחירה לידיעה. כן. מה? העניין הוא שזה לא אפשרי מצדנו. אנחנו לא יכולים לשאול את זה. אבל על ידי הצדיק וההתבודדות, אנחנו מקבלים את זה. מקבלים את זה במתנה. זה, והקדוש ברוך הוא אומר, זה תספרו 50 יום. תספרו, מה זה, איך אפשר עוד לפרש את זה? תספרו זה לשון ספיר, להאיר, ספירה. הספירה זה הספירות העליון, זה אורות עליונים. תספרו 50 יום, תאירו את השאר ה-50, את ה-50 יום. איך? על ידי שתספרו בעצם 49 יום. ותרצו לקבל מה-50 יום, אז אני אתן לכם את זה. שמעתי. שהמדרש אומר, אחד הצדיקים שזכה לזה בשלמות מאוד גדולה היה רבי עקיבא. רבי עקיבא זכה לראות, להשיג הרבה השגות בשער ה-50. מדרש רבה, פרשת חוקת אומר את זה. אז מה היה רבי עקיבא אומר? אשריכם ישראל, אמר רבי עקיבא, אשריכם ישראל. לפני מי אתם מתארים, ומי מתאר אתכם, אביכם שבשמיים. נכון? ממרה ידועה. ראיתי איזה פירוש נפלא יש לממרה הזאת. כי חז"ל זה כל דבר זה סוד ועומק. מי? מה זה מי? קודם כל, מה הגימטריה של מי? 50. וכתוב בתחילת הזוהר, זוהר בראשית, כתוב שאו עיניכם מרום, וראו מי ברא אלה. מי זה הסוד השאר ה-50 שברא את כל העולמות, את כל הבריאה. בסדר מה שרבי עקיבא אומר. אשריכם ישראל, לפני מי אתם מתארים. לפני מי? מה זה לפני השער ה-50, זה 49 שערים, אתם מתארים, זה העבודה שלכם. שתעשו את זה, ומי מתאר אתכם? אביכם שבשמיים. פירוש נפלא, זה כולל פה, כולל את הכל. אז הגמרא מספרת, פעם, הגמרא בסוף מסכת מכות אומרת, שפעם היו ארבעה חכמים, רבן גמליאל, רבי יהושע, ורבי אלעזר בן עזריה ורבי עקיבא היו מהלכים והגיעו להר הבית. זה היה אחרי חורבן בית המקדש, וראו שועל יוצא מקודש הקודשים. מיד רבן גמליאל, רבי אלעזר בן עזריה ורבי יהושע התחילו לבכות, ורבי עקיבא היה משחק. אמרו לו, עקיבא,
לפני מה אתה משחק? זה עכשיו, זה זמן של שחוק. אמר להם רבי עקיבא, לפני מה אתם בוכים? אמרו לו, המקום שכתוב עליו, הזר הקרב אליו מות יומת, עכשיו אנחנו רואים שועל יוצא מקודש הקודשים, איך לא נפקה? אמר להם, לזה אני צוחק. לזה אני משחק. לזה אני משחק. אמר, כתוב, יש נבואה של אוריה, היה אחד הנביאים. או תחרש ציון כשדה. או תחרש ציון כשדה. אומר להם, עכשיו אני רואה שהנבואה של אוריה התקיימה. עכשיו אני מחכה לנבואה של זכריה שהיה אחריו שתתקיים. עוד ישבו בירושלים זקנים וזקנות, נערים ונערות. עוד ישמע כל שמחה בחוצות ירושלים. אמר להם, עד שלא ראיתי את הנבואה של אוריה, לא ראיתי. אמרו לו בזה הלשון, עקיבא נחמתנו, עקיבא נחמתנו, השם ינחמנו, אמן. ככה מסיים, זה סוף הגמרא במסכת מכות. עכשיו, הגמרא הזאת זה אין סוף סודות יש בה. דבר ראשון, שימו לב, הגמרא לא אומרת שהרבי עקיבא היה צוחק, אלא מה הוא היה? שוחק, משחק. לא מצחק, אלא משחק. יש מקומות שהייתה גרסה מצחק, כתוב בצד לתקן, משחק, שזה הגרסה האמיתית. נו, עכשיו תסביר, מה ההבדל? צוחק, שוחק, משחק, מצחק, מה ההבדל? אומר רבנו אריה הקדוש בעץ חיים, אומר צוחק, גימטריה של המילה צוחק, אור. אור. של הגימטריה של המילה שוחק, שתי אור, פעמיים אור. אומר רבנו ארי, צוחק, זה השמחה שאתה יכול להשיג פה בהשגת העולם הזה. אז סוד השחוק, אז ימלא, שחוק פינו, לעתיד לבוא. ועכשיו הקדוש ברוך הוא יושב בשמיים, ישחק למו, עכשיו. סוד השחוק זה סוד ההשגה שתהיה לעתיד לבוא. רבי עקיבא שהשיג מהשאר החמישים, הוא כבר רואה את השלמות של הבריאה. גם ברגע שאנחנו רואים, גם בשעה שאנחנו רואים חורבן, הוא כבר רואה גם את השלמות שיש בתוך החורבן. זה מה שהוא אמר להם, אתם רואים נבואה אחת, אל תשכחו שברגע שהייתה נבואה של חורבן, מיד כבר הייתה נבואה של תקומה. גם החורבן, הוא אמר להם, מה הוא גילה להם? הוא גילה להם סוד גדול. הוא אמר, לא שיש נבואה של חורבן ויש נבואה של תקומה. החורבן הוא גורם לתקומה, הוא גורם לגאולה. ואז ממילא זה חלק אחד מהאחדות ומהשלמות. וזה הסוד, אז ימלא שחוק פינו. ככל שאדם יותר רואה את סוד השער החמישים, יש לו יותר שמחה. זה יותר הסוד של שלמות הלב, שלמות הנפש. ורבי עקיבא שהשיג את זה. אז מה הוא אמר? מה הם אמרו לו? עקיבא נחמתנו, עקיבא נחמתנו. מסיים את הגמרא, איזה מגמרא? מכות, כל המכות, כל הדינים. איך זה מסתיים, המכה הזאת? השם ינחמנו, אמן. וככה מסיים את הגמרא. אז מה זה השם ינחמנו, אמן? אז יש גם סוד בדבר הזה. ינחמנו, הוא ינחמנו, מצבוענו, מעשה ידינו. מה זה ינחמנו? יש בתוכו נחמן. ולפני זה יש יוד, ינחמנו. ובסוף יש וב. יש פה יוד, נחמן וב. זה כל הסוד של רבנו. כי יוד זה סוד הדעת העליונה, שאנחנו לא משיגים אותה. מתי אנחנו משיגים את ההשגה של הדעת העליונה? כשהיא מתפשטת למטה. האות וב מרמזת על התפשטות היוד למטה. זה מה שהגמרא אומרת. איך תהיה נחמה לעתיד לבוא, שיהיה צדיק ששמו נחמן, וימשיך מהיוד אל הוו. ואז הנחמה שלנו. אז זה, וזה הדעת החמישים. זה הכל כלול בדעת החמישים. זה... אז יש בחינה של היישוב של הבחירה והידיעה. זה להראות שלמות, להשיג שלמות בבחירה והידיעה. ורבי עקיבא גילה את סוד השלמות של החורבן והגאולה. שזה גם כן הכל מהלך אחד. זה לא שתי מהלכים. זה הכל מהלך אחד. הוא ראה שועל יוצא מקודש הקודשים. אז הם בחו, כי הם ראו חיית מאה יוצאת מקודש הקודשים. השועל הזה מרמז שאחרי החורבן, קודש הקודשים זה שורש הנהגת העולם. החורבן הזה, המראה הזה מרמז שהם ראו איך העולם עד הגאולה יונג על ידי חיות מאות. האומות, תומה בעולם, כפירה בעולם, אומות של, שהם לא צדיקים הכי גדולים, מנהיגים את העולם, יש להם את כל הכוח, כל ההשפעה. אז זה... ההשפעה בא מאיתנו. מה?
גם מהקודש קודשים. הם הולכו אותנו, הם הולכו אותם מעל ישראל. כן, מהקודש קודשים. מהקודש קודשים. כן, אבל עכשיו היא אצלהם. אז על זה הם בחו. זו הייתה הבחייה שלהם. לא, כשהם לקחו את הכלים של בית המקדש, מה? הם לקחו כוחות רוחנית של העם שלנו. נכון. וזה העם שלנו בגלות, לא פיזית גיאוגרפית. נכון. יש הגלות הדעת, זה שבאמת לקחו ממנו את כלי בית המקדש. נכון, נכון, נכון. אז למה רבי עקיבא היה משחק? עכשיו יש, אתה רואה, חיות מאוד מנהיגות את העולם. מה רבי עקיבא ראה? רבי עקיבא ראה את סוד השועל. מה זה שועל? מה זה סוד השועל? שועל זה אותיות שין עין למד וב. שין עין זה סוד הכתר העליון, הרחמים האינסופיים. למד וב זה נקרא סוד הנהגת העולם הזה. זה השש מידות, כפול שש, שמנהיגות את העולם הזה. מה הוא ראה רבי עקיבא? הוא ראה חיה טמאה. אבל באמת, בתוך החיה הטמאה הזאת, מי מתלבש? לגמרי בשלמות הנהגת הקדוש ברוך הוא, כמו שהיה בית המקדש. אין שום הבדל. ואדרבה, העבודה שלנו זה לזכות למה שרבי עקיבא ראה. לראות את הפנימיות של ההנהגה ולא להסתכל על החיצוניות שלנו. זה גם כן, מבחינת השער החמישים של הקדושה, זה לראות את השלמות של החורבן והגאולה ביחד. שבעצם זה דבר אחד. החורבן, אדרבה, מצמיח את הגאולה. בורא עולמות עם החורבן. הוא הבין אבל מה התפקיד שלנו בכל הגלות הזה, מה התפקיד שלנו? רבי עקיבא, ודאי שהיא באמת. הוא ראה את הכל, הוא ראה את זה. מה התפקיד שלנו? למשול, לחכות, להיות, לעשות? העבודה שלנו זה לעבוד את הקדוש ברוך הוא. ורק לדעת, לעבוד אותו או בבחירה או בידיעה. אנחנו בצד עצמנו תמיד צריכים לשדל לעבוד את הקדוש ברוך הוא בבחירה. סור מרע ועשה טוב. זה מה שמוטל עלינו, זה הפשט של התורה. הנגלה של התורה זה הבחירה. רק במצבים שאדם רואה שהם כפויים עליו, הוא מוכרח בהם, ידע, בסדר, יש פה את הבורא, אני לא מתנתק מהבורא, אני מקבל את זה באהבה, ואני תמיד מבקש מהקדוש ברוך הוא, תעזור לי להיות במקום יותר נכון, יותר טוב, יותר מתוקן. אבל אני לא נפרד מהקדוש ברוך הוא, גם במצבים שהם לא טובים או לא נעימים לי, מה שלא נראה לי לא נעים ולא טוב. לא מצוות אותך, בשביל... עצמאות או מדינה? זה בחירה? או זה ידיעה? אז אתה חושב שאני מבין שפעם הראתי לך את מגילת רות, הפירוש של רבנו ארי. אתה רואה שרבנו ארי כתב לפני 400 שנה, וביום הזה יש סוד גדול ואיני רשאי לגלותו שהגאולה תלויה בו. ודאי הבאתי שרבי נחמן עבר בתאריך הזה, היום בערב, היום בערב, היום בערב, עכשיו, בשעה הזאת, רבנו יצא מברסלב לאומן. היום זה דלת בייר. דלת בייר. בדלת בייר בצהריים הוא יצא מברסלב לאומן. והוא הגיע לאומן לפני השקיעה של אי בייר, והלילה הראשון שלו באומן זה היה באי בייר. וכל הדרך הוא אמר שכל הנסיעה הזאת זה סוד הגאולה. זה... כן, אי בייר. עוד מה שלא היינו עושים, אתה קרא מדינה. כן, כן. אדרבה, עד הקמת המדינה, היינו צריכים לברר את השועל באומות העולם. רוסים שולטים עלינו, פולנים שולטים עלינו, נאצים עם אח שמם. עכשיו צריך לברר את השועל במדינה עצמה. ביהודים. שזה בירור יותר דת. יותר קשה לראות מה. בסדר, גויים הבנו. שגם יהודים, ככה הקדוש ברוך הוא נותן שיהודים להנהיגו את המדינה כל כך נגד התורה. אין, כן. וגם זה רצונו. אנחנו מתנגדים, לא מקבלים את ההנהגה הזאת, לא מסכימים עם ההנהגה הזאת. אבל אין לכן ההנהגה, זה רצונו. זה השועל שיוצא מקודש הקודשים. עכשיו זה, אתה יודע, הבירור הלך מהגויים לתוך עם ישראל. שבתוך עם ישראל יש הנהגה של טעות. תראה מה שאל אותם רבי יוניה. איך עושים את הייחוד הזה בין ה-50 ל-49 שערי קדושה? אז הם לא... תראה, המנהיגים של המדינה הם חושבים שהכל זה הם. גם בתחילת הבחירה, בחירה, בחירה, בחירה. והעולם הדתי די מבין שזה הרבה הגיעה. אז פה אנחנו עומדים, רגל רגל. בין יהודים שבמדינה פה, שהם אחד רגל פה, לבין יהודים שהם עומדים פה. צריך לצוף אותם לחוץ על המדרש, אחרי זה להחזיר אותנו. הקדוש ברוך הוא עושה עכשיו את הבירור בתוכנו, בתוך המדינה.
לא ירחק היום שהם התחילו לראות, הם לא רחוקים, אתה יודע, הרבה הרבה חילונים עם דגלים. לא כל כך רחוקים כבר מהאמונה, אפילו אמונה שלמה. כי רק נדמה להם, אתה יודע, הפוך, לא תמיד גם, הנר, אתה יודע, לפי שהוא נקבע, הוא דולק יותר. והם מתאמצים היום להוכיח את החילוניות. באמת, בפנימיות של הנפש שלהם, הם גם מרגישים שזה קשה להם להוכיח, הם לא מצליחים. הם לא מצליחים. הם לא מצליחים, הם קלטו, זה ברור. אני רוצה לספר לך משהו, אני רוצה לספר. כשהייתי בצבא, בכל מסוימת הייתי מפקד מוצב בהר דוב. היה לי חייל שם, היינו בקשרים טובים, אבל הוא היה, אין אלוקים, אין כלום, אין זה, אין זה, אין זה. יום אחד נגמה שלנו, צפה לנו, נכנס לתוך לבנון. זה מה שהיה שם, בקעת הלבנון. ירו עליהם RPG. ירו עליהם RPG, ונפצעו כמה, הוא אחד מהם שנפצע. באתי לבקר אותו בבית חולים. זה היה סיפור לפני הרבה שנים. באתי לבקר אותו בבית חולים. אמר לי, תשמע, אמר לי ככה, אמר לי, מפקד, אני רוצה לספר לך משהו, אמר לי. אמר לי, תראה, כמה התווכחתי איתך? אתה יודע, שהרגשתי שהרגל שלי נשרפות, אתה יודע, אני רוצה להגיד לך, לא צעקתי לא אבא, לא איבא, לא המפקד, לא הרמטכ"ל, לא ראש הממשלה. אמרתי, אלוקים, תציל אותי. אתה מבין, יהודי, האמונה, ברוך השם, כי אנחנו מאמינים בני מאמינים, זה מושרש בתוכנו, זה קליפה חיצונית, עד רבה זה, שיש כל כך הרבה דיבורים, תמיד, טלוויזיה, אינטרנט, כביכול, כביכול, תראה, זה הפוך, זה מעיד על החולשה, על ה... כבר מרגישים, אתה יודע איך אתה יודע כמו ניגשה את העולם? הוא שואב את החיות החילונית, הוא שואב אותה. זה היסוד של מכת בחורות. מה זה מכת בחורות? בחורות זה השורש של ההשפעות של העם. זה היה במצרים. המכת בחורות זה היה לכרות את כל ההשפעה של השקר מהמצרים, ובזה הם התבטלו, המצרים. רק השאיר בחור אחד, את פרעה. לכן נשאר להם שורש עד עוד כמה ימים, עד ים סוף. אבל המכת בחורות זה לקרוא להוציא את המדמה. הרי בן אדם אומר, תשמע, אני ייצור איזו מכונה שתהפוך, תטיס לי ילדים לחלל. סתם, כן, כל מיני... וזה תכלית העשייה והיצירה והבנייה וכן הלאה. אבל הרי באמת, אדם מאמין יודע, אתה מדומיין לגמרי. זה תכלית היצירה והבריאה. תכלית היצירה זה הקדוש ברוך הוא מחיה אותך. אתה חושב איזה מחשבה, הקדוש ברוך הוא נותן לך חיות. ברגע שאתה מפריד את כל העשייה שלך מהקדוש ברוך הוא, אתה מדמה, אתה חי בדמיון. פה מתחיל הדמיון, ההפרדה הזאת. מה זה גדר אדם? האדם מצד עצמו הוא דם, הוא דמים. והאדם זה לחבר א', אלוקות, אמונה, לתוך הדמים. אז יש גדר של אדם. אתה מפריד את א', אתה מפריד את האמונה, מה נשאר? דם. זה הסוד של המכה הראשונה שהייתה במצרים. תראו, כל החוכמה שלכם, כל התרבות שלכם, כל הפאר שלכם, תראו. תראו מה אתם מקבלים. החיות שלכם זה הופך להיות הכל דם. ברגע אחד שאני רוצה את זה. אז הקדוש ברוך הוא מוציא את החיות. את החיות. באמת, לפני כמה שנים, זה היה... הכל היה אידיאלי עם ערכים. כל האידיאלים והערכים היה בשביל כמה תאוות. פשוטות, ממון, כבוד, תאווה ידועה ועוד כמה דברים פשוטים. מה הקדוש ברוך הוא עושה? את החיות של התאוות הוא שואב. זה הדבר הכי נורא, זה כף הקלע. זה אין חיות בתאוות. למה היום בן אדם צריך להשתגע אלף השתגויות בשביל להרגיש איזה סיפוק מזה הדבר? צריך לעשות איזה מסיבה בטבע, לקחת איזה 10 כדורים כדי לעלות לזה עולם בשביל להרגיש. זה לא בגלל שזה, כי אין חיות בתאוות, בפשטות. לוקחים את כל, עושים את כל המעשים השיגוניים, כי הקדוש ברוך הוא שואב מזה, שואב מזה את החיות. עכשיו, תראה, יהיו לו חזלה, מזלי חזלה. הם עוד לא יודעים את זה, אבל הנשמות שלהם מרגישות. לכן הם נאחזים בכל הכוח בתאוות. הם רוצים, לא, תמשיכו להמשיך, תנו לנו את ההשפעה של החיות שנתתם לנו כל הדורות. לאן אתם הולכים? לאן אתם מסתלקים? אבל הם לא מבינים. הם לא מבינים שבאמת כל התיקון זה באמת, תרימו את העיניים למעלה, תבקשו רחמים מהקדוש ברוך הוא, הוא ייתן לכם את כל החיות. אבל יש שלב, עכשיו, לפעמים אני רוצה לי לראות קצת כמה תמונות שמרצדות על המסך. האדם עם קצת דעת, אומר מה זה, זה מחלקה סגורה המסך הזה. הטלוויזיה זה כמו מחלקה סגורה. אתה רואה, משתגעים כדי לעניין אותך, לרתק אותך, כל מיני תמונות, הבזקים, וזה...
לפעמים, אני יושב באיזשהו מקום, יש כמה דקות הטלוויזיה פתוחה, מחבים אותה, אתה מרגיש כאילו ירד ענן של שפיות. כאילו, משהו יורד לך מהלב. איזה שיגעון ירד לך מהלב. הם משגעים אותם. הם פשוט, הם לא שמים לב. הם לא עושים את זה בכוונה. הם פשוט לא שמים לב. גירויים, או איזה בחורה, איזה מסיבה, איזה ידיעה, נשמע, כך וכך, וכל הצרות. הם כל הזמן רוצים לעורר חיות, ולמה זה הולך ונהיה חריף וחריף? כי זה, החיות הולכת ועוזלת. בעצם זה שעון חול. זה שעון חול, זה כבר. עד שיום אחד נתניהו, אני אומר, לדפוק על השולחן ממשלה, בשולחן ממשלה, אגיד רבותיי, אין ברירה, חייבים קרוב לרבי נחמן מברסלב. חייבים להתחיל לעשות התבודדות. רבותיי, אין לנו חיות. אני מרגיש בבוקר, הייתה איזה צמצומים עבר עליי, אז נתניהו יבוא, יגיד ללפיד, יאיר, תקרא כמה שורות מהשתפכות הנפש. יאיר אמר, אבל לא לזה נכנסתי לממשלה. הוא אומר, טוב, לא נכנסת על זה, אבל אין ברירה, אין לנו חיות. משיבת נפש, שיחת התחזקות. אל תאמין, אל תחזור בתשובה, אבל אנחנו חייבים חיות. וזה מהלך שעולה בקורא. אומות העולם. מה? אומות העולם. אומות העולם לגמרי נפעלים על ידינו. מה שקורה אצלנו, מיד... אנחנו כמו הכוח והחיות הפנימית של אומות העולם, לגמרי, בצורה מוחלטת. זה כתוב, יש ספר שנקרא שערי קדושה של רבנו חיים ויטל. זה כותב שהבריאה זה מחצבים מחצבים. המחצב הפנימי הוא הנשמה של המחצב החיצוני. אנחנו המחצב הפנימי, אז אנחנו לגמרי הנשמה של כל הבריאה, של המלאכים. אומות העולם הם מחוץ למחצב המלאכים, הם עוד יותר בחוץ. אנחנו הנשמה שמניעה בעצם את הכל. לכן, עד רבה, יש אחד הראשונים, כי דומני זרית בכותב, שלעתיד לבוא, אומות העולם יגידו לעם ישראל, למה חיכיתם עד עכשיו? תראו איזה עולם טוב. למה לא הבאתם את הגאולה קודם לכם? אנחנו נגיד להם, אתם הפרעתם לנו. הם יגידו, מה אנחנו יודעים? אנחנו לא מבינים כלום. יהיה ויכוח כלשהו. הוא לא ברור מי צודק, אבל יש ביקוח. זה הסיבה לאנטישמיות. מה? בפנימיות של הדבר, כן. זה הסיבה, כן. בפנימיות של הדבר, כן. אנחנו לא מבינים את זה. כן. יש שתי שורשים לאנטישמיות. אחד זה מה שאתה אמרת, נכון? וסיבה שנייה זה המלאק שבעולם. שהוא, המלאק הוא רע מוחלט, אין לו קיום בתיקון העולם, והוא שונא לשם שמיים. הוא שונא לשם שנאה. אבל באמת רוב האומות העולם הם לא ככה. זה לא זה.